Escolta, però aquesta... Saps què ho fan? Gràcies, no. פה נמשיך לשיר שקוראים לו קצת בהשפעה פרודית הייתי אומר זה מה שנקרא אתם תשפטו לעצמכם
בגלל העזרה שלו פה, לחיליק. כולם. ימנאי ניגון, הבנתי שאתה עשית פוסט. ימנאי. אלה יהיו שלושה קטעים אינסטרומנטליים בעיקר. אז מאלבומים שכבר קיימים.
בגלל שזה כבר קרוב ל-12, אמרתי existing albums, זה אחד מהם של Thelonious Monk. Thank you.
קטע שקוראים לו Harvest, נדמה לי Field Harvest, והוא יחזיר אותנו להתחלת המופע, אתה יודע?